היו היה פנס בודד בקצה שכונה. והוא העיר את ילדותנו הקטנה. חודשיים, אחר כך זה ריסוק באופניים. אני צריך... ועכשיו זה הכל בסדר. תגיד, אני צריך... היותר צעירים זוכרים. חברה שלו ש... מה זה תקנים פה? בושה. היינו כמי חביות מהמרית המשפוח. הבעיה היא רק, הבעיה היא בעצם רק מחר. אין בעיה, אין בעיה. סידרנו בכניסה. יש, סידרנו בכניסה. כן, כן. בעיר דוד, עיר דוד, ואחר כך הבית כנראה, משתדל, ואחרי זה לויה דולורוזה, ובוזל מלאז. כן, התחייבית. שנייה, נשאר איתו. לא, הבן שלו. לא, שאלה אם אולי אני איתו. חבר'ה, בואו שנייה, אני רוצה עוד פעם איזה שתי דברים לעדכן. אני לא יודע אם הם לא עושים שינויים. זה לא מצגת שרצה בלי סוף, מה? אני מבקש לא לברוח עם המעטפה, בבקשה. לא התפסתם חשבוניות וקבלות, זה לא בסדר. התפסנו, מה? אין לי בטח? אם היה לי בטח, לא הבאת? הזמנו בפוס. אבי! סיימנו את המלאכה. אתה למדת בטניה בארץ, שמעתי? אני למדתי בגללו, הוא נכון להתפלס. חלפו שנים ואור אחר עכשיו מאיר בשיכונים, והשכונות מצאו מקלט בפיזרים. אשכנזי, מצד שני, מזרחי. דירות קטנות, ושוב אף אחד לא רצה לנו. אנחנו הולכים לאשכנזי. ואז הם דאגו למקומות עבודה. דאגו לתחנת הקמח, יעני שיש שם קמח. הסיפור של תחנת הקמח הוא כזה שמונטיפיורי רצה לעשות רושם, אז הוא הביא מאנגליה את תחנת הקמח. זה קרוב מאוד, כן, ומשם תשאל איך מגיעים, אם לא תמצא, איך נכנסים לשער יפו. זה יפה, אה? כל הכבוד לשר, וכל הכבוד לשר. שוי. כמו שאמרנו, ממש הורס את בית המקדש שהיה שם קודם.
ובונה ארבעה קטלים, ארבע קירות מכל כיוון מסביב להר. זה לא אוסף, זה קולקציה. את הערב נתחיל בכך שאנשים יציגו את עצמם. מה שאני מבקש, קודם כל יציגו את עצמם רק בני עמישה וקבוצת מגל. בני הזוג על ידם ישבו ויקשיבו. יגידו כן עם הראש ויעשו. דבר נוסף, אני מבקש בקיצור נמרץ. אז בכל העסק הזה מודעת מקסימום 20 דקות. לספר אגדות, כל אחד בדקה וחצי, אני מכיר. מה היא תגיד? אולי היא רוצה להוסיף. לא, היא רוצה להוסיף. כן, אני ניצחונה. לא הייתי בעמישב, הייתי באוהל שם. הייתי עם כמה מכם באוהל שם. הייתי איתכם בתנועה, לא למדתי בעמישב. אני גרה ברמת גן, יש לי בת אחת. כן, בשבוע הבא ביום שישי זה, כמו שציינת, 16 שנה משהו נפטר, ו...
ואם הוא היה כאן, אז הוא בוודאי היה פותח בפתיחה, ואחר כך היה מוסיף עוד פתיחה. ואני הכרתי אותו מאוד מאוד צעירה, כשהייתי ממש ילדה. אנחנו גרים ברעות מהיום שהתחתנו, ואני פנסיונר מצה"ל, וגם עוסק בעוד כל מיני עבודות. שורר שניידלדר, נשוי לפסי, זה 46 שנה. הצלחנו לייצר שלושה ילדים ושישה נכדים. אשתי היא משהו מיוחד שהיא סובלת אותי. עוד כזאת נהדרת עם כולם, ובעיקר עם אביב שי. היו היה פנס בודד. בכיתה בין ביחד, וכמובן בתנועה, אנחנו, לנו, ליאקו ולי, יש שלושה בנים. 400, לא 400, 44 שנים. 45. זה נראה פה 400. יש לנו שלושה, שתי בנות בן, וארבעה פוס. באתי אחווה כבר שביעית, למעשה פגשתי את האנשים בנוער העובד, ואני יכול להגיד לטובת החוג הזה שהחברים הכי טובים שלי זה יוסי ואהובה, וזאת התרומה של השכבה לי. אני עודד, מאבות המייסדים, כיתה ב', נשוי, דרך אגב, אם אתם רוצים לדעת על עצמכם, אל תשאלו אותי, תשאלו אותה, אני יודעת יותר טוב. שלושה ילדים, שישה נכדים. שמי נוי היום, נוי שטט, נוי שטט נוי. גרתי ברחוב מנחם חמש. רחוב א'. רחוב א'. לפני המפגש, כי הרגשה שהיום אני בן אדם בכלל אחר מהבן אדם שהיה שם בכיתה ח', אבל התברר שלא. כן, יש לה. יש לה בוקסר. הכי רחוק. אז באמת, באתי מהכי רחוק. לא? אז היא גרה בארצות הברית, ושמי דליה יערי לוטבק היום. זה כמו שכולכם זוכרים אותי. שוש דרמר לשעבר הלר היום, גמלאית של קופת חולים כללית, אימא לבן, סבתא לשני נכדים. אותי נשוי לדורית, יש לנו שלושה ילדים משותפים. אני חושב, אני בתנועה מכיתה זין או משהו כזה? תגיד בן דוד של האהובה. אני לא זוכר אותו בכלל. אני דווקא. אני גם לא הייתי במשל, וזה קטע כזה ש... מתבייש. אני מתבייש בו. אבל היית כדבר בתנועה. הגעתי לפני שהחלטתי, זאת אומרת, היו לי הרבה פרפרים. זה לא היה לי פשוט כל הקפיצת זמן הזאת, זה נראה לי קצת מוזר, אבל זה היה... אני עדיין לא נחתתי, אמרתי. אדום. כל השפר מיידיר. לי בלי היסטוריה, רק... בסדר. נשוי לחנה, יש לנו שתי בנות ובן, תשעה נכדים. שמונה. שמונה. אני שוש כספי, קאמינר לשעבר, נשואה למאיר, גרים בכפר ויתקין. אני נושאת שני תוארים, אחד של בוגרת המשה מכיתה. יערי, נשוי לזוהר, שני ילדים, בן ובת, ושני נכדים, אחד ממש טרי מהחודש. מזל טוב, מזל טוב. יאיר מרשק, נשוי לסרי, מכיר אותה מגיל 16, 45 שנה נשואים, שני ילדים. הוא לא הגיע, והשני יקר מכולם זה שוקי, שלצערנו חולה מאוד, ונבצר ממנו להגיע לאירוע. איך בסור יצא לבמה, עוד לזכור לך הגשם עופר, איך בסור יצא לבמה, לבדי אני חוזר לסמטאות, ילדותי אל גרועי שנעלמו עם השנים לחברים של חיי הישנים. השלימות והגדולות, אני חוזר אל השכונה, אל עץ התות, אל עפיפון הדומדון, קשור בחוץ, היינו ילדים וזה היה מזמור ופור.
סימון הומוי זכתן. תודה רבה. בית ספר, המשך, מחזור בב, תמונת מחזור. היה זה לא מזמן, בשעת ערב, נשמעה שריקה מוכרת, אתר מוזר למגד ולחרב. על הקו יוסי, מה נשמע קשישה? כולנו, השנה בני, לא אומר מחשש שאינה בישה. לאחר עשורים לא מעט של ניתוק, חוסר קשר, תקשורת וסתם מצב של ריחוק, זו הזדמנות מצוינת לכולנו להתכנס, לשבת יחדיו ולהעלות על נס את העבר המשותף, הנפלא הרחוק, בשיחות ובזמר, בבדיחות ובצחוק. ולבדוק כיצד התגלגל הגלגל של חבורת הילדים של קבוצת מגע. וכדי שהדברים לא ישמעו סתם תיאוריה, נחזור ברשותכם להתחלה, להיסטוריה. בית הספר המושב העממי קריית בורחוב, התיכון היה זה שם הרחוב, גרנדוס, פבריגת, החייל, כנפי נשרים, התיכון במזרח, אלה היו אז גבולות הגזרה. מצפון לבית ספר, מגרש ריח ובריכת מים עם סדרת בורשים שגבהה לשמיים. ושם שיחקנו כולנו, הילדודס, בקלס ועולר, מחניים ודודס. בנדורות, גת, שמור, שלושה בורות, עם פרפריות, ברומביליות, גזוזיות, לשמחת המורות, ששמחו את ידן על הגולות לשים, אם השתעשת בהן בשיעור, בלי מיסים. ושיחקנו גם בסוס ארוך, מחבואים ותופסת, והיו מפגשי ערב קיץ על המרפסת. וכשקלו המשחקים והסבלנות וההבנות, יאללה הולכים מכות, הבנים על הבנות. התחלנו להיות בתוך בני השיקום. נסו לעשות זאת כיום, אני מניח כי מזוג שכזה לא בהכרח היה מצליח. בית הספר והתנועה היו קוראי ההיתוך החברתיים, בהם נוצרו ידידות וחברות אמיתיים. לא היו חוגי העשרה, רדיו המנורות והקולנוע היו המדיה, ועל מחשבים קראנו רק באנציקלופדיה. ורגלינו לכל פינה בארץ היו מגיעות. מנרה ומלכיה, אילת, המכתשים ומצדה. ובמסע למכתשים זכינו, שלא בטובתנו, לגעת באגדה. ששמע בן גוריון, בשדה בוקר, ליד הצריף המהוע, ששוחח עמנו בקולה פסקני, החותך, הידוע, עד שפולה קטעה את הקסם. יותר לא נחוץ, דוד, תיכנס הביתה, כי קריר כבר בחוץ. ואז גם הבנו, כי אתה יכול להיות דמות מובילה ומוכרת, אך מי שמחליט בסופו של דבר, זו תמיד הגברת, גם היום. וכך טיילנו מדי שנה בקור ובשרב, בצפון ובדרום, במזרח ובמערב, עם רגליים מיובלות, עם כל מחשבה על מניירות סלוניות היו מראשך מבריחים. שניהלו ביד רמה את הפעולות והאירועים, ובכל הזדמנות קריאת כפקי היו מריעים. ארגנו את המסעות והמחנות בהצלחה יוצאת דופן, וידעו לספר בחושך צ'יזבטים מפחידים מלוא החופן. נזכור לטובה את בס, איז'ר, אורי, אך בקיצור, המדריך בהידיעה היה, כמו קיצור, חבר עין גב עד היום, מזכ"ל לשעבר של התנועה הקיבוצית, שידע לנאום בלהט בשפה גבוהה ומליצית, אך השכיל לשלב היטב ריאליזם ואידיאל להנעת חבריו ולטובת התנועה ובכלל. וזכינו לראותו ביום העצמאות בשם התנועה לתפארת מדינת ישראל, מעלה משואה, ובאדיבות התיאטרון. ומאז חלפו להם עשרות בשנים, תקופות עצובות ושמחות. גייסנו, שירתנו, איבדנו שיער, למדנו להכיר את מיקומם של המראה, הטכנולוגיות, הרפואיות והקוסמטיקה, התחלנו להשתמש, מה לעשות, במיטב מוצרי הפרמצבטיקה. בעידן הדיגיטלי זה כל פשוט, לשוחח ולספר על אירועים והתרחשות. ואולי ליזום עוד פגישה שכזו במועדה, ואם באמת תרצו, אין זו אגדה. Shalai, give me your heart.
סוף מדע לא יהיה כל זה יבוא מחר אם לא היום ואם לא מחר ואם עוד לא מחר הייתי חלק מהדור היום אני אורח היום אני אורח וכאן העבר של ילדים אשר היה קורא הייתי חלק מהדור היום אני אורח הרגשנו כל כך הייתי נותן לך מסכן את כל האות חרדתי מהבניאס ועד הכנרת הייתי מרגיש לך מלכות דוברת בעם של זהב משנה הייתי רוקב לך סמלה לבנה גשם הללו המסורת הנוצרית מחברת את המקום הזה, כתוב ארבע מילים מעמק המצלבה. באמת מילים בכפר, מהתקופה הירדיאנית. מרים, יותר מהר נגמר לי הסרט. Come on, you.
הבנות שלו. והם הביאו לקחו מים על הדליים וגם הביאו לעוד חצי קילומטר פה. ראי, כל אחד זאת הייתה. כן. מה להגיד לך? טוב שלא חיינו באותה תקופה הזה. מה אתה מוצא במרוקו? יפה, ואתה הולך בצד על הברכיים, ואז יוצאים החוצה, קצת טובים ויוצאים. יש לי כבר עוד, יש לי כבר.